כן, היום בערב נכנסים לחודש חשוב, חודש שבט, מזל דלי. על הנושא הזה כתבנו הרבה בספר אין מזל לישראל, ספר שמראה על תורת הכוכבים והמזלות באור היהדות, כמובן דברים ששאובים כולם מהמקורות, בעיקר ספר היצירה, מיוחס לאברהם אבינו, וספרים אחרים שמרחיבים בנושא, רב צדוק ואחרים כמובן, שמתייחסים למשמעות של המזל, של החודש, של האותיות. לא ידוע, המזלות חלק מהבריאה, ספר היצירה כתוב על כל חודש וחודש מהמזל. הרבה הרבה דברים מעניינים על כל חודש וחודש, ציוף שם השם, כל אלה דברים שהבאנו בספר. בעברית אין מזל ישראל, יצא גם ברוסית, יצא גם באנגלית, זה בבזזודיה, גם בספרדית. מראה את חוכמת הקדוש ברוך הוא בבריאה. יש לנו באמת הרצאה שלמה לנושא, אפשר לראות את זה גם באנגלית, גם בעברית, ביוטיוב. הרצאה בלכאן. נתרכז יותר בדברים שלצערנו קשורים למצב שלנו היום, מצב מאוד לא פשוט. וכדאי לציין בדבר חשוב שמביא בני ססחה גם אחרים למעשה, שהמזל של ישראל זה החודש. מזל לי זה המזל של ישראל. מעניין, והרעיון הבולט בקשר זה הדלי ששואב מים ומשקה. זה תפקיד ישראל, ממלכת כהנים בגוי קדוש, כהנים, כהנים הם המורים, המלמדים, כמובן, התפקיד של עם ישראל להיות אור לגויים, להאיר את העולם, ללמד את העולם, את חוכמת התורה. זה התפקיד של ישראל, ידוע, כן? הנביא אומר, נתתי אתכם לאור גויים. והחודש, חודש שבט, מעניין שהמזל שלו דלי, דולה מים ומשקה, דולים מהתורה ומשקים את העולם. חוכמתכם מבינתכם לעיני הגויים. ללא ספק שהקודים בתורה דילוגים שברוך השם הולך מתפשט, לצערנו בעיקר אלה שמראים איזה הם גויים, כן, טלוויזיות גויים, הראינו לכם עם הקבצים ממש המון טלוויזיות בארצות הברית, שמראים את הקודים והם מדברים עליהם בצורה כל כך חיובית, ממש אמונה, זה פשוט לא יאומן לראות, כדאי שתעקבו ותראו בטלוויזיות שהבאנו, כמה זה סקייבוס והרבה טלוויזיות. שבהם מראים את הקודים יחד עם ריצ'רד שור, בכל זאת, נו, הגויים באמת מעריכים את זה יותר ויותר, אין מה לדבר. היהודים קצת קשה, למה שאם זה באמת צריך לקיים את התורה, אבל אצל הגויים זה לא נורא, יש רק שבע מצוות, נו, אז מה, שניים לא נעשה הומוסקסואליזם והפלות, אבל המציאות היא שהעולם מכיר בזה. וזה הוכר מדעית, ידוע. יכול להיות תופעה לא פשוטה, ידוע שגם הגדולים, גם השם מדע, כמו הגדולים, אב שלום זנו אוירבר זה עשה, אב שלום פישר, אב סילמן, שהוא הדע התורה שלנו, הם אומרים, מצווה לפרסם את זה, כן, חזק אמונה, זה מה שצריך לביאת המשיח. וחושת שבט חודש של תורה, נו, ידוע, משה רבינו התחיל את משנה תורה בחודש שבט, כן? כתוב בתורה, כן? בחודש 11 שבט. משה רבינו התחיל ללמד את ישראל משנה תורה עד זין אדר. כן, שבט, זמן של תורה. וזה עד לי. הדלי שעשוי לשאוב מים
והוא משמש על המים, ככה זה. ואין מים על התורה שלי, אמר בישעיהו פרק נ"א, פסוק א', אוי כל סמי לכל המים. זה מה שהמילים של בני שכר, מזלו של ישראל הוא עבד משמש של התורה. והגם ששפיטת המזל מחייב באיזה אופן, הנה עסק התורה המצווה, יספר הכל הטוב. ולבעל אשר ירצו יתווה את המזל, בני שכר מה מחודש שבט. לפי זה אומר דברים מאוד מעניינים, בני שכר, במאמרי חודש כשבט, והוא אומר שמעניין ש... בחירת אשתו של יצחק רבקה הייתה בסימן של קדמיים, ידוע, כן? איך כתוב בראשית פרק כ"ד, פסוק י"ד, והיה נערה אשר אומר עליה עתיד לקדך, ואמרה שתה, והיא האישה אשר הוכיח השם לבן אדוני, כי זה הסימן שממנה יצאה האומה הקדושה אשר מזלה לי. כל עוד אנחנו בחודש, נכנסים לחודש של תורה. של לימוד תורה. המצב שלנו היום הוא מאוד לא פשוט, וזה למה זה התפתח, לא רואים את הסוף, הנה אפילו. הגדולים אומרים, כמו הגדולים אני מכוון ברמטכ"ל, שתהיה מלחמה קשה עוד עלינו, ומי יודע כמה נשמות יקרות יעברו מן העולם, מה שמפחיד לראות מדי יום יום, זה. איזה נשמות שיכולים להיות גדולי תורה, לתת כל כך הרבה. כואב, כואב הלב, וזהו, נו. מה עושים? התורה. עומדות, איך אומר הפסוק וחז"ל, עומדות היו רגלינו בירושלים, ירושלים. הבסיס של עם ישראל, הקיום של עם ישראל, הניצחונות של עם ישראל, זה בזכות לימוד התורה, כי מציון תהיה תורה דבר ירושלים. אם כן, כדאי מאוד להתייחס לחודש. חודש יש את העניין של תורה, ולהראות לעולם באמת את גדולת עם ישראל, כן, כל יהודי ממש, זה כואב הלב, כל יהודי שנפל, שמספרים עליו, איך הוא התמסר לתורה, איזה אמונה, איזה מסירות נפש לישראל, לעם, לעולם, לישראל כמובן. וממש, מאחרי כל כמעט חלל, עולם שלם, תיקחו את אחמד, תיקחו את מוסטפה שם, מה עומד מאחריהם. אם כן, זה היה מזל של ישראל חודש שבט, מזל לי לדלות תורה לעולם, ללמד את העולם תורה. כן, אנחנו צריכים ללמוד קודם, מה ללמד. אבל זה התפקיד שלנו, בגלל שהתורה היא נשף של ישראל כנגד האויבים, כן, זו התורה, התורה היא החרב, ידוע, תורה אש, התורה היא האש תשרוף את כל אויבי ישראל, את כל הקוצים האלה, תורה, קיום מצוות, זה הקיום והיסוד של עם ישראל. מעניין שיתרו הוא היה אסטרולוג גדול, כן, הוא ניסה את כל התורה, ידעו את כל החוכמות של העולם, עד שהגיע לתורה. אבל יתרו שידע אסטרולוגיה טוב, הוא הבין, לפי חוכמת האסטרולוגיה, על משה, הוא הבין מדברי בנותיו של, על האיש שהצילה מיד הרועים, והביטוי שהם אמרו, וגם דלו דלה לנו, ויש כצצון, שמות פרק ב' פסוק י"ט, שמיד הוא הבין שהאיש מבני ישראל שמזלם לי והוא משמש של המים. ככה מובא בספרים. מעניין, כלומר, יתרו, שבחן את כל חוכמות העולם, והגיע ליהדות, לתורה, זה מה שהוא אמר, כן? כלומר, שהוא ראה את מזל דלי, שהוא דלי מים. מעניין שזה הם הדגישו. או, אם הוא יודע להדלות מים ולהשקות את המים, זה כנראה איש ישראל, שזה הייעוד שלם, ישראל, להשאיר לכל.
שירה זו התורה. אם כן, גם מרמז על המזל, מזל לי, שהמשמעות שלו לגבי עם ישראל, המזל של עם ישראל, זה הייעוד של עם ישראל, זה התפקיד של עם ישראל, ללמד את העולם, את חוכמת התורה, את האור של התורה, ולא להפך, להביא לעולם את החושך של הזהו, של האומות, כן, ליברליזם, קומוניזם, כל הדברים האלה, לצערנו חושך. שמה שבאמת ידוע, חשוב בספר שלנו, אין מזל לישראל, הבאנו הכל, כלומר, הבאנו את יסודות האסטרולוגיה. ולכל חודש יש יסוד, ארבע יסודות, שהם העיקר בעצם המים, האש, האוויר והאדמה. כן, כל חודש היסוד שלו, הסברנו את הקשר. ומה שמעניין זה פה שאנחנו רואים מה היסוד של חודש שבט, איזה יסוד מארבעת היסודות? חודש האוויר, היסוד הוא האוויר, כן? האוויר. האוויר, תרכובת של מים ואש, כן? יש הסבר מעניין שהבאנו על הסדר של החודשים ו... הסבר מעניין על הנושא. בכל זאת, שבט זה אוויר. מה העניין של אוויר? אוויר זה תורה, אוויר זה היסוד של הנשימה. זה הנשמה, כן? אוויר זה אור עם יוד, חוכמה, שקשירה אור, כן? אוויר, יש אוויר גשמי, יש אוויר רוחני, זה אור התורה. היוד זה החמצן, כמעט שהאוויר. בכל זאת, חודש חשבת זה חודש שישראל הם בתורה, והם נשמים הרבה אוויר, הרבה אור. כן? ככה שגם היסוד של החודש מלמד על המהות שלו, חודש של חוכמה, של תורה. מעניין שהחודשים האחרים, שגם היסוד שלהם אוויר, אבל כן צריך לדעת, הסדר הוא הראשון, כלומר ניסן זה אש, אחרי זה יער זה אדמה קצת חולקת את האש, האש לא תתפשט יותר מדי. אחר כך בא יסוד האוויר, כן? היסוד של האש, והאדמה שהם יצרו מצב שאוויר, ואחרי זה בא אדמה, זה הסדר. איזה חודשים ככה הם חודשים של אוויר? סיוון. למה? יער זה אש, שור זה אדמה, כן? סיוון זה אוויר, זמן מדען תורה. נו, לכל שלושה חודשים, מביאים לתשרי. מה זה תשרי שמלת? זמן קבלת לוחות שניים, כן? בשלושת החודשים האלה התגלה בדור המדבר, אור התורה. כן, עוד פעם. זו כבר מעניינת, כבר בסדות, כל כך הרבה ללמוד, רבה חוכמה שיש בבניין העולם, בכוכבים. סיפרתי לכם, כשנסעתי הרצאה בלוס אנג'לס, אז במקרה, אין מקרה, הייתה שם בעלת שובה, ומכרתי את הספרים שלי באנגלית, בבב זה זודיאק. טוב, אותה אחת קנתה את הספר, ומקרה, לא במקרה, אין מקרה, גרה בבניין בסנטה מוניקה, מי שיודע, בלוס אנג'לס, שם, ובמקרה, בבית שהיא גרה, בית משותף, גם גרה אחד מגדולי האסטרולוגים בעולם, סידני אומר, מי שקצת מצוי באסטרולוגיה, יודע מי זה סידני אומר, השם הזה כתב הרבה ספרים, אתם נפטרנו לזה. וסידני אומר זה, כן, מה שיודעים עליו, שהוא היה אסטרולוג מאוד גדול, שבפרס היו מתייעצים איתו, מתי לחפור בארות, וכל מיני דברים כאלה, לא פשוט. יש אומרים שהוא זה שאמר לדלס, אל תקרא,
כנדי, אל תצא לדלס שם, ירצחו אותך. טוב, איך שלא היו אסטרולוג גדול, ואותה בעלה שובה, קנתה את הספר שלי, הבב זה זודיאק, וגרה באותו בניין של סידני אומר. כמובן, מיד הרצה לדירה שלו, דווקא לדון, למיסטר, סידני, you know, Jews also believe in astrology. היהודים גם הם מבינים באסטרולוגיה. אני רוצה, אומר לו, מה שיחל מילון, באמת, מה? תסתכל את הספר של בגלזס, אני לא כבב זה זודיה. מסתכל, אמרה לי, אם זה דקה אולי, תסתכל, אחר כך, זה מה שהוא אומר לה. This rib has changed all my life now. מה זה הרב הזה שינה לי את כל החיים? אמרה, מה קרה? מה קרה? זה אומר, טוב, אני אגיד לך סוד שהרבה, כאילו, secret is many don't know. My name is Sidney Omar, not a Jewish name, אבל אומר, my name, real name is אלי קימלמן, יהודי, למדתי בפולניה, יודע טוב מאוד לשון הקודש, למדתי, כן? ואני רואה את רק כמה דפים בספר הזה, זה פשוט לא יאומן. כל האסטרולוגיה בארציות של לשון הקודש. קיצר, הוא אומר לה, אני מוכרח את הספר, איך אני אקרא? טוב, טלפנים לחנות ספרים בפרפקט שם בלוס אנג'לס. הביאו בגלסון בוק ובאזודק, לא נגמר, אבל הרב היה פה לפני כמה שעות. אז אומר פה, האסטרולוג סידני, I must get this book. מוכרח להציג את הספר, זה שינה לי את כל הזה, הוא חשבתי שהיהדות והאסטרולוגיה זה לא הולכים ביחד. אני רואה פה שלמעשה יותר מזה, שהרבה דברים באסטרולוגיה מובנים על פי האותיות שבהם נבראו הכוכבים והמזלות. טוב, סיפור מעניין, שאז הוא אומר לה, בוא נסתכל בספר, יש איזה מספר טלפון שאפשר לקשר, להציג את הספר. אז הוא מסתכל, יש שם מספר של בן דוד שלי בסנטה ברברה. הוא אומר, בוא נטלפן, בטח לבן דוד שלו יש את הספר. אוקיי, מטלפנים. סידני אומר פה רבי גלזרסון. מה, מה? הם שואלים, אומרים, הבן דוד שלו, מה, מה? סידני אומר, מטלפן, הוא אדם שרק טלוויזיות וזהו. כן, הוא רוצה אותי, בסדר. זה רק השכחה שבדיוק הייתי אצל הבן דוד. בדיוק שהוא טלפון, ובדיוק הטלפון היה על ידי. אמרתי, בואו תכנס טלפון, אז הוא מספר לי, I saw your book. He's done a believer, but I'm so happy to be to see in Judaism. הרבנים אמרו לו, תעזוב את האסטרולוגיה, זה לא שום דבר. עכשיו שהוא רואה מה זה, וזה אלוהי זה, זה מה זה. האבן עזר, הספר שלי מהאסטרולוגיה, האסטרולוגיה ידוע, מהגדולים רמב"ן. בכל זאת, איך שלא יהיה, הוא טלפן לי ואמר, אני רוצה שתבוא אליי, אני אזמין אנשים חשובים, הוליווד, זהו. אני רוצה להראות להם מה זה יהדות, ביחד נראה להם. כן? יקשר, אני אעשה גלת כושר. נו, ככה היה, נתתי הרצאה שם, וזה, והוא דיבר על הכוכבים והמזלות, דיברתי על האותיות עם הדברים. שם מזוזה לדלת, אני לא אגיד שהוא כבר חזר בתשובה שמה, לכל הדעות, הוא נפטר כמו יהודי, כלומר, אם לא... הספר שלי היה נפצח כמו גוי, פשוט זה לא יאומן. וזה הספר, אבל זה לא רק באנגלית, בצפרדית, ברוסית. וזה חשוב, זה מראה מה זה היהדות. אנשים לא מודעים, חושבים שכל החוכמות כבר שם אצל הגויים. חוכמה בגויים תמיד, נכון? אבל החוכמה האמיתית זה התורה. תראו איזו חוכמה עצומה. שבספר בא בזודיה, כאן אני כתבתי את זה באופן כללי, יש בזה כל כך הרבה עוד דברים נוספים. וזה באמת היסוד של החודש אביר, לימוד תורה. זה היה זמן של התגלות שפע תורה, וזה מבחינת אוויר לנשמה. ראינו שהחודשים אחרים של אביר, גם כולם בדיוק בחוכמה, נתן תורה, אישי. וזה התפקיד של ישראל, רבותיי. ונכון, טובים מאוד, חוכמת הטרניקה וכל החוכמות האחרות, יפה. אבל תפקיד ישראל בעולם, לדלות מתורת השם להשקות את העולם,
תפקיד שלפני לידת יצחק נעשה על ידי עבדו של אברהם אליעזר, שנקרא דמשק, בפרשית, פרק ספר, פסוק ג', בגלל שהדולה הוא משקה לעולם, מתורת אברהם, פעולה שאתה גם מסתפל, בלי. משהו מאוד מעניין, זה בספר של המסורים בלשון הקודש, הבאנו המון שיטות מעניינות, איך לשון הקודש נבנה, יש המון שיטות, כן, זה מפסוחות, אייק בחר וכולי. אז מעניין שאותיות בלי אייק בחר, כמו שמכפילים כל אחת בעשר, אז זו המילה משק, כן, מה שקורה, מרמז ליסוד מקור השפע. וזה באמת עבודה שעם ישראל צריך לעבוד עליה חודש, לימוד תורה, רק על ידי לימוד תורה ניפטר מהאויבים, מהשונאים הנוראים שיש לנו, כי זו התורה, התורה היא החיים, היא היסוד, היא הקיום של העולם, כן? אם לא בריתי חוקות שמיים ואז לא שמתי, אם לא תורה, אין עולם, כן? וזה באמת העבודה. משה רבינו, כן, שגילם את מזל לקפה שראינו באותו דולה ועובר את התורה, משקיל בני ישראל, יהודי זה מגלה בשם שלו, משה, כן, שזה כמעט אותיות לי, עוד פעם אותו דבר, כן? זה כמו האותיות, תחליפו את זה עוד פעם, מם דלת, למד, שין למד, כן, כל זה מראה, לפי המפתח הגבחר, זה לשון לקודש. השם משה, ידע, מה זה משה? לא, זה כבר שאלה שכולם שואלים. הלא הוא נקרא על שם שהיה משוי מהמים. אז צריך לקרוא משוי, מושי, משה, או משוי, זה שם, מעין זה, מה זה משה? משה זה בדיוק ההפך. כאילו הוא משה ולא משוי. אז נראה לי שזה המלבים אומר, משהו מעניין. אמנם במצרים, זה משוי, אבל שאני קורא זה משה. הוא היה מרמז על הייעוד של משה, התפקיד של משה, למשות את ישראל, כן, מתוך הגלות, המים, הצרות, זה מאוד מעניין. כלומר, הוא משה אותם גם מימי ים סוף, דלה להם מימי התורה בחודש לי, חודש שבט. ככה ש... השם שלו מרמז על הייעוד שלו למשות את ישראל דרך ים סוף, הוציא אותם, מצרים, זה משה. קשר אחר מאוד מעניין של חודש שבט למשה, מביא בני יששכר גם במראה חודש שבט, מאמרים עוד מילים, מהגימטריה של שבט, ששווה למילה הגימטריה שווה למילה איש, שבט, תעשי חשבון 311, איש 311. כן, זה הכינוי של משה, איש, פרק י' פסוק ג', ושמות האיש משה. מה הרעיון, מה זה מביע, הרעיון הזה, המילה איש, מקור השפעה, מילה איש, בנויה מא', מסמלת על הקדוש ברוך הוא. פעל העליון, זה מקטר. י' זה החוכמה, ידוע, י' כבר, כי י' זה חוכמה, היא בינה. והשין זה ההרמוניה, רואים בענפים של הדעת. מעניין שגם כתוב בספרים שהמילה איש זה ראשי התיבות של השם יהיה אקיה, שקשור לכתר, י' כבר, שקשור לתפארת י', ושקי, שקשור ליסוד. כולם זה מידות. ספירות באמצע, כן? וזה כולם קשורים למשה. ידוע שאקיה זה השם ש... השם אמר לו אקיה. ככה שמשה, כן? קשור לחודש הזה. משה שהייעוד שלו למשות את ישראל דרך ים סוף, למשות, תוציא אותם ממצרים, מהמסרים. זה חודש שזה המזל שלו, דלי, כן, לדלות, גם לדלות את ישראל. ממילא החודש הזה זה חודש של ישראל, חודש שיש בו הסגולות עצומות,
כמובן, כשהולכים בדרך התורה והמצוות. ונכנסנו לחודש הזה עכשיו, היום בערב, פה בארצות הברית בערב, כדי בארץ כבר נכנסתם. אבל כדאי לדעת עוד על החודש שבת, מאיפה זה בא. מה המשמעות של שבת, שבית לוגב כסילים, זה... כדאי לשמוע את ההרשאה הארוכה ביוטיוב, על חודש שבת, מזל לי, גלעד אסון. יכול גם יש כוכבים שמשפיעים, כי אנחנו לישראל מעל המזל, אבל הכוכבים משפיעים, ידעו אפילו כתוב על אברהם אבינו, שנולד במעלה, הכוכב שלו היה כוכב צדק, והוא אמר לקדוש ברוך הוא, מה, כן, מה אתה אומר לי, שיהיו לי ילדים? מה פתאום, הכוכב שלי צדק הוא עכשיו במערב, נכון, שהיה במזרח, לפני זה יפה, היו לי ילדים, כן, הייתה לי, גר ילדה לי את ישמעאל, עכשיו, הכוכב במערב זה צד קר, זה, כן? זה ידוע, זה הוויכוח הקדוש ברוך הוא, כך אמר אברהם לקדוש ברוך הוא, זה גמרא. אז אמר, איך יהיה לי ילדים? מה הקדוש ברוך הוא אמר, מה יש לך לפחד? אני אזיז את הכוכב למזרח, מיזריך, מאיר ממזרח צדק, כן? אין מזל לישראל. ישראל הם על המזל. אז אם ככה מאוד מעניין לדעת איזה כוכב משפיע על מזל לי. אחרם לא הרבה על זה, אבל נראה את המשמעות לימים האלה. הכוכב שמשפיע על מזל לי זה שבתאי. כן, כוכב שבתאי. יש כזה סטורן באנגלית. סאטרדי שבת קשור לשבתאי. ידוע, זה מציאות. כתוב ששבתאי הוא הכוכב שמשפיע על שבת. כן? באמת, הגמרא אומרת, רבי נתן אביש, זה מרחיב, באמת כוכב ששאר עושה הרבה דיכאון, שביטות, כן, דיכאון, לכן כתוב, כאומר רבי נתן אביש, לכן הגויים שמאמינים בתורה, מאמינים שקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ושישה ימים בשבת, למה לקחו את שבת? אז הערבים לקחו את וינוס, יום שישי וינוס, זה משהו טוב בשבילם, נשים, תאווה. הגויים לקחו את ה... כמובן, יום ראשון, סנדי, יום השמש, הוא, נראי שמש, וישראל המסכנים לקחו את שבת, כן? יום של זיכרון וזהו, אבל זה כל הרעיון, לראות שישראל מעל המזל. מבחינה טבעית, נכון, שבת זה ככה, חודש לחילונים צריכים לנסוע, לצאת משהו, ככה, ככה להיות בדיכאון, אבל יש שומרי שבת, מתענגים, שרים, זמירות, עונג, נו, זה ישראל ועל המזל. רואים שהחודש הזה יש בו כוח עצום. בגלל ששבתאי בחיוב מרמז על כוחות מאוד עליונים, כן? עמוקים, כן? הרבה חוכמה, תורת הסוד, הרבה קשור על שבתאי, כן? וזה הכוח של ישראל, דווקא העומק של הדברים. לכן למד שובבים, שובבים זה החודש הזה, גם דורש הרבה התבוננות, הרבה לימוד, המכת בתורה, בעיקר במכת תורה שבעל פה. יש שם ששובבים זה גימטריה ש"ס, כן? כל זה עוד מעניין, הבאנו גם בספר, דבר שגם יעניין, חילונים, בגלל שיש התאמה כל כך מעניינת. בין ההסבר של היהדות לאסטרולוגיה. הנה דוגמה. לפי תורת האסטרולוגיה, בני מזל לי מגלים התעניינות בגילוי דברים חדשים. וסקרנותם אינה יודעת גבול. הרבה אנשי מדע, דרך אגב, מאוד מעניין, אנשי מדע דגולים כגלילאו, קופרניקוס, הם בני מזל זה. כן? לא. יפה, המצאות, חידושים במדע, זה חודש. שהתחדשות במדע, מקוריות, לספק. במזל זה, במשמעות ביהדות, זמן של שאיבה ובור התורה, דליה ממילאי התורה, התחדשות, מה שבא לידי ביטוי בחיי עם ישראל, כוחו המיוחד של חודש שבת לתורה שבעל פה,
גם יתגלה בצורה של החודש, יש חודש, יש עוד לכל חודש, האור צדיק, כתוב על זה הרבה בספרים שמורכבת מאות יוד על נון, יוד זה חוכמה ובינה, והחודש הזה הוא היסוד של תורה שבעל פה, חוכמה ובינה, פרי צדיק, ספר שמות ראש חודש שבט. טוב, הרבה הרבה על החודש הזה, בכל זאת צריך לדעת, למגבי המצב שלנו זה הכי חשוב, מצב נורא, ממש נורא כל יום, ממש חללים, איזה נשמות, שיוצאים אל האנשים, כואב, כואב הלב, אבל זה, רבותיי, כשומרים את התורה, מקיימים את התורה, את השבת בעיקר, זה ההגנה, לא, קשה, קשה לעם ישראל, מנסים לפסור את הבעיות בכל מיני, אדון ביידן יעזור, זה יעזור, הם לא יעזור, הקדוש ברוך הוא יעזור, אם רוצים שהקדוש ברוך הוא יעזור, רק שמירת המצוות, אם בחוקותיי תלכו, נוסעתי לכם כל הברכה, לכם ברכה, תהיה שלום בארץ, ישרתים ואין מחריד, לא תפחדו ש... צבע אדום, ישבם לבטח. תקופת שבט מסוגלת להתחדשות, בעיקר התחדשות רעיונית בתורה, וחוכמה וולדה חידושי תורה החוכמה. כתוב שחידושי הרים אמר, שהוא הרגיש שהחידושים שלו בחודש שבט שונים, מהחידושים כל השנה, מעניין. עכשיו גם הרבה לדבר על החודש שבט לפי הפסיקת זוטרתא, זה בא מהמילה שבטים ואיסורים ושוט. משום שהמכות התחילו בזמן הזה. טוב, כל הדברים האלה תראו בספר שלי, אין מזל לישראל, גם בספר שעשיתי, מהבלסה של הרבה. משה אלבר סתם, המסורים במועדים, הרבה על ט"ו בשבט, נכון? אם כן, כמה כואב הלב, כמה כואב הלב על כל מי שנשמות שהלכו ראש. טוב, נתן השם שמשהו מה שיביא אותנו לתשובה, כמו שהרמב"ם אומר, אין ישראלים נגלים אלא בתשובה, כבר הפסיכה תורה שעשו תשובה. נו, כך אומר הרמב״ם. היום אומרת הגמרא בסנהדרין, אם ישראל עושים תשובה ברצון, מעמיד להם מלך קשה כהמן, גוזר גזרות נוראות, הגמרא בסנהדרין, צדיק ז' עמוד א', עושים תשובה, ואז זוכים לישועה, וזה מה שרבי ישמעאל אומר, למה יקרא פרקי דרבי אלעזר, השם ישמעאל, למה יקרא ישמעאל, שעשה צרות נוראות לעם ישראל ואחרי תאמין, וישמע כלום נקתם, כמו ששם בא במצרים, שמע השם נקתנו, לוקח קצת זמן, אז שישראל יבינו שרק על ידי תשובה, ושמירת התורה והמצוות, יזכו לניצחון. ולחסל את כל אויבינו, לאנטישמים, כל השנאה הנוראה לישראל. אם כן, כפי שמעתי, אפשר לקרוא למזל לחודש שבט, נהל מזל לישראל. אפשר להשיג את זה באתר שלנו, באנגלית, glazerson.com, glazerson.com, ו... נשלח לכם את הספר, כדאי לקרוא את זה, הנה תמרו אותו, הסולוג גדול סידני אומר, הספר הזה הציל אותו, תראו לכם, אם לא, הפגישה שהוא ידע מה זה אסולוגיה, יעני פסר, אולי אני יודע אם זוכה לקבורה היום ככה, פופולרי לסוף אנשים, אנחנו רושם זכה, והוא שם מזוזרה בבית, זה מעניין, הוא מנהל להגיד שהוא חדש השמה ולכל הפחות, הכיר ביהדות, העריך אותה. עכשיו,
נקווה שיהיו גם עוד כאלה, ויש ברוך השם גדולי מדע, ברוך השם, אנחנו מכירים אותם, עבודנו איתם, שראו את החוכמה של התורה, של הקודים בתורה, חזרו בשבה ושמה, חלק מנסו תלמידי חכמים גדולים. אם כן, זה הספר, רבותיי, ואנחנו חודש שבט, מזל לי, נדלה בני תורה, את חוכמת התורה, נשקע אותם, נראה לעולם מה זה יהדות. כן, ממש אנחנו רואים חללים, כל כך הרבה מהם למדו בישיבות, אהבו את התורה, קיבלו תורה. כן, תראו כל יהודי מעמד מאחריו. תקראו את החמאסים, אנשים מסוגלים להעיר אותם, מה הולך כל ה... אחרי אחמד או מוסטפה, כל אחד שם, שיגידו מה, מה ההיסטוריה שלו. אני אגיד לך, זה רצח 5 יהודים, זה רצח 10 יהודים. וזה מתפארים, זה האמא שלהם מתפארת גם. איזה בן יש לי, איי, הרג 10 יהודים. זה מתגאה עם החמאסים, זה מה שהעולם רוצה. את ישראל רוצים לבטל. איזה עולם הפוך. טוב, שיהיה לנו חודש טוב. משה רבינו נקרא טוב, באמת ככה שהחודש הזה הוא חודש של משה רבינו, שאחד השם שלו טוב. שיהיה לנו חודש טוב, טוב זה אור. חודש של אורה, בשמחה. חודש חשוב שנדע לנצל אותו. לדנות את מי התורה, וגם להשקוט את העולם, להראות לעולם מה זה ישראל. נו, אמרנו, ספר שלם כתבנו על השם ישראל. שיר כאל, ישר עם כאל, שרי כאל. נו, איפה השמאל? ישראל, מה זה השמאל? רוצה את ישראל, מה זה? הם לא רוצים כאל. שיקרו לזה שם חדש. זה ניו פלסטיין, פלסטיין החדשה, משהו כזה. אדון לפיד, יש לו רעיונות, עכשיו רוצה להתחיל הכל מחדש, שמות יפים, כן. בלי זה, אין ישראל. המהות של ישראל, זה השם שלהם, לשיר לכל, לתי השקל. אשר שם שמות בארץ, הגמר וברכות, אל תקרא שמות על השמות. מה זה, מה, משחק ילדים? לא, אומר החידב. אל תקרא ככה אלא ככה, זה נכון, שניהם. אבל אם אתה רוצה לדעת את המהות והמשמעות, זה השם. כשמקיימים את השם, יש שמות, או טוב. ברגע שלא רוצים את השמות, לכל אדם, לכל אומה יש שם, שתפקיד בייעוד שלו בעולם. ברגע שהם לא מקיימים את הייעוד שלו, זה הסוף. זה שמות, אל תקרא לה, שמות על השמות. החורבנות, השמות, מה זה שמה? שמה זה גם שואה. זה בתנ"ך, המשמעות של השם שואה. כן, כשאדם משתאה, משתומם על מה שקורה. נו, אל תקרא שמות על השמות, אמת זה גמרא. כשישראל תמלא את הייעוד שלה, ישראל ישר כל, שרי כל, לשיר לה כל, יפה. אם לא חס ושלום, וזה פחד נורא היום, רבותיי. אפילו יש כאלה שאומרים, הם עלולים להשתמש באטום, עד כדי כך, זה מפחיד. להביא שממה על ישראל. טוב. העיקר מה שאנחנו רוצים ורצינו בהרצאה הזאת, להביא דברים שכתובים שלנו, על החשיבות של החודש שבט, שמקווה שבאמת יביא אור לישראל ולעולם כולו.